יכול להתחיל. אנחנו מסכימים לארח את יושבת ראש הוועדה המחוזית, הגברת דניאלה קוסה, מוכרת את המחוז, הגברת חווה יחיד. ואני מסתכלות אותו שולי להגיד לכם תודה חלקית על כל שיתוף הפעולה והעזרה שאתם מבקשים למועצה המקומית והעזרה. ואנחנו מועצה יחסית קטנה, 14,000 תושבים. אין לנו הרבה בעלי מקצוע שיכולים לעזור לנו, אנחנו לא עיריית חולון, לא בת ים, לא ראשון, לא גבעתיים גם כן, לא פתח-תקווה. וללא העזרה שלכם יהיה לנו מאוד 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 קשה. אני חייב לציין שיש לנו אוזן קשבת בוועדה המחוזית. אז תודה רבה לכם. יש את הדיבור, ישנם פה חברי מועצה, חלק מחברי המועצה לא הגיעו. האופוזיציה לא הגיעה, האופוזיציה היא לא גדולה. Line in. בוודאי כשמדברים על אזור שמקדמת תוכנית מתאר כוללנית שצופה פני עתיד ותייצר איזושהי ודאות תכנונית, הנושא הזה הופך להיות למאוד מאוד רלוונטי. עכשיו, אני מודעת לכך
שהראות פה היא לא מיטבית, אבל המצגת נשלחה אליכם, ולכן כולכם תוכלו בזמנכם החופשי לבחון אותה ולהתייחס אליה. אז מטרות העבודה, רואים את זה כאן בקושי, אבל כשאנחנו מסתכלים על גוש דן, אז בעצם 85% משטחי גוש דן זאת בעצם עיר אחת גדולה, שמחולקת ל-13 רשויות. אם תחפשו את קו הגבול, כן, בין תל אביב, גבעתיים ורמת גן, יהיה קשה מאוד למצוא אותו, כי לפעמים צד אחד של הרחוב זאת עיר אחת, והצד השני זה עיר אחת. במקרה של אזור זה מעט יותר ברור, כי יש כמובן כביש 44 מצד אחד, את כביש אחד מצד שני, אבל עדיין בהסתכלות הגדולה, אזור מהווה חלק מהמרקם העירוני הכולל. באה ממשלת ישראל וזיהתה שיש פער מאוד גדול בין כמות הפיתוח של מגורים בפרט, אבל לא רק, שמבוצעת בפועל, לעומת היקף הילודה. אנחנו במדינת ישראל נמצאים עם אחוזי ילודה מאוד מאוד גבוהים. דרך אגב, זה לא רק, כמו שחושבים תמיד, במגזר החרדי או במגזר הערבי, לא, זה גם במגזר החילוני. אנחנו רואים עלייה, ולכן בעצם באה המדינה ומזהה שהילדים שנולדים היום לא בטוח שיהיה להם איפה לגור. ולכן המדינה קבעה, הממשלה קבעה יעדים, יעדי תכנון ויעדי ביצוע, לשנת 2040, שאומרת שבמחוז תל אביב עלינו לתכנן תוספת של 460 אלף יחידות דיור. 460 אלף יחידות דיור תעשו בממוצע כפול 3, עוד 1,400,000, זאת אומרת בעצם להכפיל, אם אנחנו היום במחוז 1.5 מיליון, זה אומר שאנחנו הולכים להכפיל את עצמנו. עכשיו איך אתה עושה דבר כזה? כשאתה נמצא במרקם עירוני קיים? אז זאת מטרה אחת. מטרה שנייה שמאפיינת את מחוז תל אביב, לא רק, אבל מחוז תל אביב במיוחד, זה שהרבה מאוד מהערים שלנו הם ערים ותיקות מאוד. ולכן המרקם הקיים הוא מורכב מבניינים מאוד ישנים, שחלק גדול מהם מתפורר כבר. בניינים שנבנו בשנות, ואזור לא שונה בכך מיישובים אחרים, בניינים שנבנו בשנות ה-50 ה-60 נבנו ברמה די נמוכה של ביצוע. הרבה פעמים לא תחזקו אותם במשך השנים, בטח לא במידה הראויה, ואנחנו רואים אותם מתפוררים לנגד עינינו. ולכן אנחנו מבינים שצריך יהיה בעשורים הקרובים בעצם להחליף חלק גדול מאוד מהבנייה הקיימת היום. וגם זאת משימה לא פשוטה, צריך גם לצלוח שכל הבניינים האלה הם לא עמידים בפני רעידות אדמה, אלה הם ממ"דים, אלה הם מיגון מספק, זאת אומרת, ואנחנו מדברים פה על עשרות אלפי בניינים, זאת אומרת, מאוד מאוד גדולה. ולכן ברור לנו שמחוז מרכז, מחוז תל אביב, הופך להיות בעצם היעד המרכזי להתחדשות עירונית, דבר שהיינו רוצים לראות כמובן בכל המדינה. אבל מה לעשות, וערכי הקרקע כאן הם כאלה שהם גם מאפשרים את זה, בפריפריה עדיין לא מצאו את התכונות הכלכליות. אבל פה זה אפשר. ולכן החלטת המדינה אמרה שרוב תוספת המגורים הזאת במחוז תל אביב תהיה בתהליכים של התחדשות עירונית, פינוי בינוי וכדומה. בנוסף לזה, ואז כשראינו את באמת איך הרשת הזאת של התחבורה הציבורית מתרחבת, אמרנו, אוקיי, אם אנחנו צריכים להכפיל את כמות התושבים במחוז, איפה נרצה לעשות את זה? נרצה לעשות את זה בקרבת תחנות אוטובוס, תחנות רכבת קלה, תחנות מטרו, תחנות רכבת כבדה. זאת אומרת, אלה המקומות שבהם אנחנו מייצרים את הנגישות הטובה ביותר לשירותים, כן? מכיוון שברור לנו שהמחוז שלנו, כן, הוא סובל מקושי גדול מאוד של פיתוח תשתיות, בראשם תחבורה. כולנו מכירים היטב את נושא הפקקים,
ואם פעם לקח לנו חצי שעה להגיע לעבודה, היום לאותו מקום לוקח לנו שעה וחצי, ובעוד 10 שנים זה ייקח עוד שעה. זאת אומרת, אנחנו כבר מבינים שהפתרון היחיד הוא מערכת מאוד מאוד יעילה של תחבורה ציבורית. אנחנו רואים את הסנוניות הראשונות היום פה בכביש 44, כן, שעשו נתיבי תחבורה ציבורית. אבל ברור לנו גם שכשאנחנו מדברים על 3 מיליון בתא שטח כל כך קטן, אוטובוסים לא מספיק. אוטובוסים לבד לא נותנים את הפתרון. חייבים רכבות, חייבים מטרו, חייבים רכבות קלות. וכשאנחנו מסתכלים על אזור, ושוב אני מצטערת שבקושי רואים, אבל אנחנו מגלים שהאזור נמצאת במקום אסטרטגי מעין כמו, בדרום המחוז, בקרבה מיידית לנתב"ג, ויכול להיות שהגיע הזמן שהאזור לא רק תסבול מהקרבה של נתב"ג, אלא גם תתחיל ליהנות ממנו. ולמה אני אומרת את זה? שכשאנחנו מסתכלים, כן, על מה הולך לשרת את אזור מבחינת המטרו, אנחנו רואים קו ששמו M3, שהוא בעצם קו טבעתי חשוב ביותר, כי הוא מחבר בין הרצליה, אזור התעסוקה של הרצליה פיתוח, שקצת משכולם מכירים, אחד מאזורי התעסוקה החזקים ביותר בארץ, אם לא החזק שבהם, דרך רמת השרון, דרך צפון תל אביב, אזור עתידים, דרך פתח תקווה, דרך כל בתי החולים, זאת אומרת גם בלינסון וגם תל השומר וגם אוניברסיטת בר אילן, עם שלוחה דרך אור יהודה, שלוחה היחידה. חווה דואגת בצדק לשאלות של הקול שלי. ולכת לשלוח אותי בקרוב למורה לבורה. כי אני מאמצת אותו. אבל אתם שומעים אותי עכשיו טוב? אז הקו הזה הוא הקו היחיד שאכן נותן שירות לנתב"ג. וזה משנה מאוד מאוד את התמונה, כי ההמשך, כפי שאנחנו רואים אותו, הוא דרך כזו, עם 2 תחנות מיידיות בקרבתן המיידית, אל חולון ואל בית ים. זאת אומרת שאנחנו מקבלים כאן מערכת שבעצם שמה את הזור, ואני תמיד אומרת, ברגע שיש לך תחנה, אז זה לא משנה אם אתה נמצא באזור או בהרצליה פיתוח, מבחינת הערך של התחנה, אתה נמצא באותו ערך. כי אותו זמן שלוקח לך עכשיו להגיע מאזור להרצליה, לוקח להגיע מהרצליה לאזור. אבל אם היום לוקח, כן, מאזור, למשל, להגיע, כן, עוד חצי שעה, שעה לנתב"ג, אז בקרוב זה 10 דקות. הופ, זה כבר משהו אחר. ואם לוקח היום לאזור, להגיע לחוף הים של בת ים, חצי שעה ומעלה, בתחבורה ציבורית, אז פתאום זה יהיה גם כן 10 דקות. וכשמבינים את המשמעות המרחבית של מה נותנת תחנת מטרו, היא פותחת עיניים. וזאת המטרה שלנו היום, לפתוח את העיניים. הכל, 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 ואנחנו תכף נראה את זה, מכיוון שהקו הזה של המטרו הוא לא עומד בפני עצמו, הוא מתחבר לשני קווים נוספים, שבאמצעותם בעצם אנחנו, ויחד עם הרכבות הקלות, נוצרת רשת שמייצרת נגישות מיטבית ומלאה לאזור, או לכל אחד מהיישובים במרחב, לכל נקודה ברשת, בין אם זה לרחובות, לנס ציונה, לכפר סבא, לרעננה וכל מה שביניהם. אז פה אנחנו רואים באמת את הרשת, איך היא מתפתחת ואיך היא מתקדמת. ומטרות, וכשאנחנו מסתכלים על המדיניות, מסתכלים מה היינו רוצים לראות, אז קודם כל יש לנו כמובן את כל הנושא של התכנון האיכותי של המרחב העירוני, זאת אומרת לראות מהם ההזדמנויות התכנוניות שכל תחנה כזאת היא מביאה. מטרה מאוד מרכזית זה שיפור של נגישות לכל שכבות האוכלוסייה. למה? אנחנו רואים היום
שיש פער גדול מאוד, פער הולך וגדל, במצב סוציו-אקונומי בין תושבים באותו יישוב. יישוב כמו הזור, אני מתארת לעצמי, לא מקרה את הפרטים עד הסוף, אבל אני בטוחה שיש פה תושבים בעשירון 9 ו-10, ואני בטוחה שיש פה כאלה בעשירון 1. ומערכת של תחבורה ציבורית יעילה, היא מאפשרת לצמצם את הפערים. כי פתאום לא צריך אוטו בשביל להגיע לעבודה או למקום לימודים. זאת אומרת, הנגישות לפרנסה, לחינוך, המיטבים, הם בעלי משמעות לכל אחד. מטרה כמובן זה לצמצם את השימוש ברכב הפרטי, כי ברור לנו שאין לנו פתרונות שם, ולכן תחבורה ציבורית יעילה יכולה לצמצם באופן מאוד מאוד משמעותי. ומטרה נוספת זה לייצר מדיניות מנחה, שבאמת מנחה את הוועדות המקומיות בחשיבה של איך לתכנן את עצמן. כאשר עשינו, בנינו את המדיניות, באמת הסתכלנו על המודלים העדכניים ביותר שאנחנו מכירים, לאיך מתכננים סביבה מועצמת במרחב שנשאר על תחבורה ציבורית. ועשינו גם בדיקה כלכלית על רקע דוגמאות שונות בעולם, שמתוכם גילינו שעליית ערך הקרקע כתוצאה מנגישות למערכות הסעת המונים היא בין 10% ל-30%, תלוי איפה. עכשיו, במחירי הקרקע של גוש דן הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. ולכן ההזדמנות פה היא הזדמנות כלכלית לרשות, לציבור וגם ליזמים כמובן. אז איך עשינו את העבודה? בעצם, כן, עוד דבר, אני חוזרת רגע לעניין של המטרה החברתית. מה שזהינו זה שיש לנו אוכלוסיות שלמות שהן לא יכולות להישן על רכב פרטי גם אם הם היו רוצים. אנחנו מסתכלים על הצעירים של היום, אנחנו מסתכלים על הקשישים, אנחנו מסתכלים על מעוטי היכולת, אנחנו מסתכלים על הרבה מאוד שרוצים, שידם לא משגת לקנות דירה או שהם לא רוצים, הם מעדיפים לחיות בשכר דירה. שוב, בדור הצעיר אנחנו רואים את זה יותר ויותר, כי הביטחון התעסוקתי גם הוא יורד, סטודנטים בוודאי, זוגות צעירים, והאנשים האלה הם אנשים שמשתמשים הרבה יותר בתחבורה ציבורית מבן אדם שיש לו וילה שתי מקומות חניה בחצר. ולכן אחד הדברים שאנחנו שואפים זה שנתח מאוד משמעותי מהדירות שאנחנו מאשרים בסביבה מיידית של תחנת מטרו יהיו דירות שמיועדות לאוכלוסיות האלה. אחד הדברים שהבנו זה שיש חשיבות מאוד גדולה לשמר גם אוכלוסיות שמה שנקרא, קוראים לזה מעמד הביניים, זה האוכלוסיות היצרניות שבאמת לא יכולים לגור בבילות, אבל הם עדיין מורים והם אחיות והם שוטרים והם מכבי אש והם מקצועות שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים שהם יחיו איתנו, ובגוש דן נהיה להם יותר ויותר קשה להתקיים. אז אנחנו רוצים לתת מענה לכל שכבות האוכלוסייה, מתוך הבנה שהמגוון הזה הוא חיוני לתפקודה הבריא של עיר. מכיוון שכך, אנחנו מסתכלים תמיד על תכנון שכולל שימושים מעורבים. זאת אומרת, ואני נראה לכם עוד מעט דוגמאות, שכל תכנון היום, אנחנו כבר לא אומרים פה זה רק שכונת מגורים ופה זה רק שכונת תעסוקה. לא, אנחנו אומרים בסביבה של תחנות, הכל צריך להיות ביחד. גם המסחר, גם התעסוקה, גם שירותי הציבור, גם המרפאה, גם המגורים, הכל צריך להיות ביחד, מכיוון שזה יוצר תפקוד ואיכות חיים עירונית הרבה הרבה יותר טובה ליישוב. וזה הניצול המיטבי של המשאב בוודאי. אז אנחנו אומרים לא רק לפתח, כשאנחנו מדברים על פיתוח, אנחנו תמיד מדברים גם על פתוח. פתוח המשמעות היא שטחים פתוחים, כלומר, בכל מקום שאתה מפתח, אתה צריך שיהיה גם מרחב ציבורי שהוא טוב ואיכותי, בין אם זה שדרות או גינות או פארקים,
זאת אומרת, אתה לא יכול להסתכל על האחד בלי השני, וגם לזה אנחנו מתייחסים במדיניות. אז מה שבעצם אמרנו ככה, המדיניות בשלב ראשון היא מסתכלת על רצועה של 150 מטר לאור קו של רכבת קלה, רדיוס של 300 מטר מסביב לתחנת מטרו, ורדיוס של 450 מטר מסביב לרכבת, וזה בהסתמך על מרחקי ההליכה שנמצאו כמרחקי ההליכה הסבירים וטובים, שכל אחד ישמח ככה ללכת אותם ברגל. למה לא יותר? מכיוון שאמרנו, בוא נראה קודם מה זה נותן, ואנחנו אכן גילינו שזה נותן לנו מספרים מאוד מאוד גדולים, מאוד מאוד גדולים, וצריך להבין את זה. אמרנו, איפה זה לא יכול? זה לא יכול בנגיד אזורים או מרקמים של מיועדים לשימור, למשל מי שמכיר בתל אביב, בלב העיר, העיר הלבנה, עד שם לא בהכרח נלך עכשיו למחוק מורשת שלמה ולבנות מגדלים, וזה גם לא יכול במרקמים שבהם מבקשים לשמור על אופי הבנייה, אם יש שכונת וילות שהיא טובה ואיכותית, אנחנו לא נגיד, יאללה, עכשיו בוא נמחוק שכונת וילות ונשים 30 קומות, זה לא עובד ככה. אבל זה כן מחפש את ההזדמנויות. אז מה עשינו? לקחנו, אתם רואים פה, את כל תוכניות המתאר השונות של, שמקודמות ברשויות בגוש דן, וכל תוכנית כזאת, אתם רואים, יש לה צבעים שונים והיא נראית אחרת, ואז קשה מאוד לייצר, להבין בעצם מה קורה. אז הלכנו ולקחנו את כל אותן תוכניות ותכללנו אותן לשתי מפות שמדברות את אותה השפה. זאת אומרת, אותו צבע כתום שאתם רואים כאן הוא כמו הצבע הכתום שאתם רואים כאן, כנה לגבי הסגול או הצהוב. זאת אומרת, יצרנו בעצם שתי מפות שמדברות את אותה השפה, בין אם השפה הזאת היא באזור או בתל אביב. ומה זה השפה הזאת? יש פה שתי שפות, שתי מפות, שתי שפות. המפה הימנית, ותכף נראה לכם אותה יותר בגדול, היא מסתכלת על עוצמות פיתוח במובנים של גובה של בניינים. זאת אומרת, איפה בונים הכי גבוה? כי זה מהווה סמן באמת לעוצמת הפיתוח. והמפה השמאלית עם הסגולים, היא מראה את סוגי הפיתוח, זאת אומרת, אזורי תעסוקה, אזורים מעורבים או אזורים שהם בעיקרם מגורים. על המפות האלה סימנו את אותם הטבעים, אוקיי? והסתכלנו לראות, אוקיי, מה קורה במרחק בטווח ה-150 מטר, או רדיוס של 400, או ברדיוס של 300, על פי העקרונות. ואתם רואים שהמפה הזאת מבחינה בין סוגי גבהים שונים, כן, בין 0 ל-40 קומות, מסתכלת על טווח ה-150 מטר, או 300 מטר ממטרו, או 450 מטר מרכבת. ואז הסתכלנו על המפה וראינו איפה הצבעים מאוד בהירים, זאת אומרת, שם הפיתוח הוא ממותן מאוד, ואיפה הצבעים הם מאוד מאוד כהים, זאת אומרת, שם הפיתוח יותר עוצמתי. את אותו הדבר עשינו במפה השנייה, שהיא מסתכלת על באמת ההבחנה בין אזורים שהם יותר מגורים ליותר תעסוקה, כאשר אנחנו אמרנו, כפי שהסברתי לכם, אין יותר מקום שהוא רק זה או רק זה. זאת אומרת, גם בזרוע הצפונית של המער או בבורסה של רמת גן, כן, שאנחנו מכירים שם את הבנייה המגדלית, עדיין עד 25% מהפיתוח שם יהיה למגורים, וגם באזורים שהם מגורים מובהקים, לפחות 15% יהיה גם שימושים אחרים, בין אם זה מסחר או תעסוקה וכדומה. ואנחנו נרצה לראות הרבה מאוד אזורים שמעורבי שימושים לחלוטין, וששם אפשר באמת להגיע לתמילים שונים. אנחנו בתוכנית המתאר באזור התעשייה, רוב שימושים. נכון מאוד. נכון מאוד, אתם באמת מגיבים על זה ומגיבים נכון. עכשיו, עוד משהו שאנחנו צריכים להבין. וזה אני רוצה להסביר לכם על עניין של התעסוקה. אתם יודעים, היום כל הוועדות המקומיות, כל ראשי הערים, למדו להגיד, אני צריך הרבה תעסוקה כדי לקיים באופן כלכלי את התושבים שלי. אז מאוד צר לי, אבל בהמשך למה שעשיתי אתמול, במפגש עם השר, צר לי גם כאן לנפץ את הבועה הזאת. אבל אין לי ברירה. אז בואו נבין רגע את המספרים. במדינת ישראל יש היום עודף של כ-200 מיליון מטר מרובע תעסוקה ל-2050.
יש לנו שטחי תעסוקה מאושרים בשביל כל המזרח התיכון, כולל עיראק, סוריה, לבנון וירדן. זאת אומרת, השאלה היא לא אם יהיו לכם שטחי תעסוקה על הנייר, השאלה היא האם אתם יודעים לשחק את המשחק שהופך אתכם לאטרקטיביים, ולא רק זה, ואז השאלה היא לאיזה תעסוקה אתם יכולים להיות אטרקטיביים. כי לצבוע בסגול במהלך ה-40 שנים האחרונות, אנחנו מוסדות התכנון צבענו כל כך הרבה סגול, ואני אסביר לכם עוד דבר על העניין הזה, כשאנחנו בדקנו את הנתונים בגוש דן, שזה העוצמה הכלכלית הגדולה של המדינה, נכון? ששם אומרים לנו כל הזמן אצלנו, כן, בתל אביב, לאורך האיילון, אנחנו בתפוסה של 95% במשרדים שלנו. העניין הוא שגם שם המימוש הוא רק 40% ממה שמאושר. כשאנחנו מסתכלים קצת יותר רחוק, אנחנו רואים גם שגם 10% לא מממשים. זאת אומרת, השיח הזה תן לנו על כל ראש תושב ככה וככה מטר מרובע תעסוקה, הוא שיח שבעצם איבד את התוכן שלו לחלוטין. עכשיו, עוד דבר שצריך להבין, את מי אנחנו כולנו רוצים תמיד באזורי התעסוקה שלנו? כמה אחוז יש הייטק מסך כל המועסקים במשק? 15%. איפה הם כולם אוהבים לשבת? או הרצליה פיתוח. למה שיבואו לפה? בעתיד, באזור. מי הגורם השני שכולם רוצים שיבואו אליו? בנקים. עכשיו, מה קרה לבנקים? מה הם הבינו? שעושים עליהם סיבוב בארנונה, אז מה, לאן הם הלכו? לאינטרנט. אז עם מי אנחנו נשארים? ואז אנחנו אומרים, טוב, יאללה, נעשה מסחר, נכון? מה קרה למסחר? איפה המסחר? באינטרנט. לעומת זאת, איפה הצרכים האמיתיים? מה נשאר צרכים קשיחים? מגורים, אבל מה בא עם המגורים, עם התושבים? השירותים שלהם, החינוך, הבריאות, המזון, המסחר המקומי הקטן. ולכן כשאנחנו חושבים על תעסוקה, לא מספיק לה. כמובן, העירייה, הרשויות שנותנות את השירותים. ולכן כשאנחנו חושבים על תעסוקה, לא מספיק לחשוב סגול, כתם סגול. צריך וראוי שכל יישוב יישב ויחשוב איפה הוא רלוונטי ולמי. ואיך הוא דואג שהתעסוקה שהוא מביא אל היישוב, תשרת את התושבים עצמם, שהם לא יצטרכו לנסוע החוצה ולחפש להם מקומות אחרים. את שואלת אותי מה המצב או מה התכנון? באופן כללי ואבסולוטי יש לכולם הרבה יותר מדי, אוקיי? באופן ספציפי, דוגמה, עיר שגובלת בכם, חולון, יש לה 3,600 דונם מיועדים לתעסוקה. 10%? לדעתי פחות מ-10% אני לא. אבל, אוקיי. עכשיו, זה כרגע, אני אומרת את זה רק ככה כנקודה למחשבה, מכיוון שכן מגיע לפה, מגיעות לפה תחנות מטרו, וכן נוצרת כאן הזדמנות לכם לחשוב על הדברים האלה, פשוט יותר לעומק, פשוט יותר לעומק. יש איזה מקומות שכן הצליחו, שאת יכולה לתת דוגמה על עיר, אני לא מדבר על הרצליה או תל אביב, שעשו מחשבה וכן הצליחו? תראה, קודם כל בוא ניקח באמת את הרצליה. בצמוד להרצליה יש עיר קטנה, כן, בני ברק, נכון? בני ברק היא דוגמה מופלאה. אזור שהיה עיר פושטת רגל, אזור שהיה באמת מוסכים ופלישות, ובאמת איום ונורא, והיא הפכה להיות לעיר חזקה, איתנה פיננסית, בזכות התוכנית שהם קידמו שם, כן, למתחם ה-BBC, והם ממשיכים
והיא עשתה מהפך מדהים. אז כן, יש דוגמאות. אני אתן לכם גם דוגמה הפוכה. הרצליה פיתוח, כן, היא עיר ש... גם שם האזור הזה היה אזור של מוסכים בדיוק כמו בני ברק. והם הלכו וידעו לנהל ולשווק את התכנון שלהם, והם הלכו באמת לבירת הייטק. כאשר העיר שצמודה אליה, רמת השרון, עם נתוני פתיחה זהים, כי באותו הזמן קידמו את התוכניות גם לאלה וגם לאלה, לא השכילה לנהל ולמנף ולפתח את האזור שלה, הם מתחילים רק עכשיו באיחור של 25 שנה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד שרשות יכולה לעשות, וכרגע ללא קשר אפילו לגודל שלה. אבל העניין של הלוקיישן הוא דבר שניהול נכון יכול למנף אותו למקומות חדשים. אז אם אנחנו ממשיכים, אז הנה אנחנו רואים פה, כן? אנחנו רואים פה את הזור, אנחנו רואים את אותו כתם סגול, כן? שכולנו מכירים פה של חולון, שהמימוש שלו הוא באמת עדיין מאוד נמוך. אנחנו רואים תחנת מטרו אחת על כביש 44, על הכניסה לאזור, ותחנת מטרו שנייה, שבאמת אנחנו הצלחנו לשכנע את הוות"ל, את מוסד התכנון שמקדם את זה, לתת לנו עוד תחנה אחת בפארק אריאל שרון, מכיוון שפארק אריאל שרון, אתם יודעים, הוא נמצא עכשיו בעבודות, אתם רואים את זה מהחלון, אבל הוא הופך להיות לסנטרל פארק של מטרופולין תל אביב, והנה עוד נקודה ששווה להסתכל עליה, כי אזור, כן, שהתרגלה להפנות את הגב לכביש אחד, פתאום אולי נוצרת לה הזדמנות מעניינת מאוד להפנות את הפנים אל פארק אריאל שרון ואל אותה תחנת מטרו עתידית. זאת אומרת, אנחנו רואים פה בעצם שתי הזדמנויות יוצאות מהכלל, וזה לא שאני יודעת להגיד לכם מה זה אומר, אתם תצטרכו לגלות את זה. אני רק באה ככה לגרות לכם את המחשבה ואת הדמיון. דניאלה, רק יש לי בקשה, כן. המטרו שבפארק, כן. לקרב אותו מה שיותר לישובלנו. כן, זה ברור. שוב, הוא מתוכנן תחת סדרה שלמה של אילוצים, והמיקום של התחנה הוא לא מובן מאליו. קודם כל, לא מובן מאליו שבכלל הסכימו לתת לנו אותה. בתוך מערך הייצולים, האילוצים האלה, יש לנו פה את האזור הזה של המפלג, שבעצם זרוע אחת יורדת לנדבג והזרוע השנייה ממשיכה צפונה.